שלום חברים יקרים, שמי מתן רונן, מהקבוצה של מתן ואושרי, קבוצה מספר 6 בימי שלישי אצל המרצה פאדל טריף. והיום אני רוצה להציג לכם את הפרויקט שלנו, פרויקט מד מרחק, חיישן אולטרסוניק וחיישן תקשורת. אז כפי שניתן לראות, המערכת בעצם דולקת, עשיתי כבר פרוגרס, ואני אעשה שוב צורך הסרטון. לחצתי על סטארט, הפרוגרס מתבצע, ואני הולך לפה. כפי שניתן לראות, המערכת נדלקת. הכל מוצג חוץ מה-thousands, מהאלפים, הוא לא מוצג, רק כאשר יראה מרחק מעל 300 סנטים הוא ידלק. אז אני אלחץ בעצם על reset, למרות שזה כבר מאופס, ואני אחבר לטלפון את החיישן תקשורת שלנו. וקונקטינג. כן, נחכה שזה עשה קונקט, מעולה. אני בעצם לוחץ על דגימה. דגימה זה הכפתור הזה, לחץ דגימה, זה בעצם אומר 105. והוא שולח לי לטלפון 105. לחצתי שוב, אומר לי 104. כל פעם זה בעצם מעדכן את הערך הנוכחי של הרכיב. 105, 104. עכשיו מה שאני אעשה, אני בעצם אלחץ על מוד. כפי שאני רואה, הלד נדלק, אבל הוא לא שלח לי כלום, כי אני בעצם העברתי אותו למוד. כדי שהוא יתחיל להידלק, אני צריך ללחוץ על סטארט, ואז הוא יתחיל לעשות מדידות אוטומטיות. הוא בעצם שולח לי מלא. איך אני יודע שבאמת וזה עובד, ובאמת שולח את הערך הנוכחי? אני אפריע לו. אני עכשיו אשים את היד, פתאום משתנה, מחזיר, ואז הוא חוזר לערך. וככה אני יודע שהוא באמת עושה מדידות אוטומטיות. ואז נלחץ על reset, מאפס, ועשה איפוס. כפי שניתן לראות, המערכת עובדת, שולח לי הכל נכון, והכל בסדר. לכו לסרטון השני שבו מוצג השגיאה, כדי לראות שמוצג שגיאה, כדי לראות שגם השגיאה יודעת להישלח למערכת. תודה ולהתראות.